לדבר הזה? אני רוצה להגיד משהו. כן. שמי אוחנה אבלין, אני עובדת בחברת המשקם בפתח תקווה. אני בת 65. אני 23 שנה בחברת המשקם. אני חושבת, ואני אמרתי והוא יודע את זה יפה מאוד, האנשים האלה העמידו אותי על הרגליים. יש לי 2 ניסיונות להתאבדות, כי לא היה לי איפה ללכת לעבוד. כשראו אותי עם כל המחלות שלי, אז נפנפו אותי. אנחנו לא צריכים. עד שהיה לי את הניסיון השני, שמתוך, אני כבר קשה לי להגיד את זה. אנחנו איתך. שהרימו אותי על הרגליים והביאו אותי למקום הזה, שאני חיה בזכותם, ואני הרמתי את עצמי והם הרימו אותי והגעתי. היום אני אחראית מחלקה. אני לא האמנתי בחיים שלי שאני אגיע למצב כזה. אני לא מבינה, למה אתה לא בא לבקר אותנו במפעל? למה לא תבוא לבקר אותנו? תבוא אלינו. תבוא, תראה איזה אנשים עובדים, ובאיך הם עובדים, ובאיזה כיף הם באים ב6 בבוקר, באים ברגל, גשם, לא גשם, באים, עובדים. אני אישה, אני נראית טוב, אבל אני אישה שעברתי לב, אני אישה שעברתי סרטן שד, אני עברתי הרבה ניתוחים, אני עברתי פעמיים ניסיון להתאבדות. ואני לא רוצה לשמוע את הדברים האלה, זה כל כך כואב לי. זה כל כך כואב לי שאני שומעת את הדברים האלה. אני לא מבינה. יש מפעלים שעובדים עם 100 שקל, עובדים כמו לא יודעת... רגע, תעצרי רגע. אני רוצה להבין, בחברות אחרות שרותחות להתחרות איתכם לפי מדיניות האוצר, לא נותנים תנאים למוגבלים? לא. לא, אין להם יחסי עובד מעביד, אין להם לא חופשה ולא ביגוד